אני לא כועסת עליו. על נרי. למרות כל מה שאבא שלך עשה לי, בסופו של דבר, הוא עוזר לעומרי לברוח מהכלא. ו... בזכותו אני הבראתי. אבא שלי עזר לעומרי לברוח מהכלא? כן. למרות שהוא ידע שהוא יישב על זה עוד כמה שנים. תראי, אני חושבת שנרי בן אדם טוב. פשוט טעה. איש טוב לא טועה. כולם טועים. מה שחשוב זה מי מתקן.